וכל קרני רשעים אגדי אותו ממלכה מצאדי וכל קרני רשעים אגדי אותו ממלכה מצאדי. תזמורת העממית, תזמורת של מוזיקה מיוחדת, מוזיקת עולם, גוון יהודי, כוונה בנגינה, גרוב מצוין. זה מרגיש כמו משהו מאוד מאוד עתיק, ככה מוזיקה מאוד יהודית, אבל גם ניחוח מאוד חדש. כל הדברים אתה מרגיש אותם בלייב, כאילו את המוזיקה, עושים לך מוזיקה על הבמה, זה כאילו... עד עכשיו יש שם את המוזיקה בדיסק, כאילו, קליטו לנו את הדיסק ואנחנו פשוט שומעים את זה ופשוט זה שם אותך בעולם אחר, אני לא מכיר מוזיקה כזאת, כל התגובות שקיבלנו ממש היו בפליאה והיו ממש בהתלהבות ושמחים וממש נהנו מהמוזיקה. רבנו צעק בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. רבנו צעק בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. כל מי ששומע, תזמורת העממית, הולך לדגה, והנגן בריטון, והעוד, אין דברים כאלה. כאילו חשמליים, יותר אקוסטי, יותר ניגונים, זה יידישקייט כזה, יהודי כזה. המגוון של המוזיקה. יכול להיות כאילו לזרום לכיוון סשנים כאלה של בלקני וזה קצת, אפילו קצת ג'אזי, וזה מוזיקה, זה לא בום טראח כמו שאני קוראת כל תזמורות החתונה שעושים לך בום טראח כזה. גם משפחה שלי וגם משפחה של בעלי החילונים, והם נורא נהנו מהמוזיקה, זה כאילו זה מה שעשה לכולם את כל החתונה, הרים את כל המצב רוח של החתונה. כשאתה בונה חתונה שיש בה כל הגוונים וכל הצורות וכל הצבעים, תמיד יש לך חשש שחלק מהקהל ירגישו מחוץ לתמונה, מחוץ לעניינים. פשוט זה לא היה, כי זה מדהים לראות גם אנשים מבוגרים חרדים שבאו אחר כך ואמרו, תפסו אותנו ואמרו וואו איזה יופי היה, וגם פרופסורים שעובדים איתנו באוניברסיטה שבאו ואמרו אחר כך איזה יופי היה. אשיב לך והכל שלך לך שמיים אפרץ לך ואנחנו אחר רצונך אלוקייך תמסוס חתן חתן על כלה לבדי. אני רוצה להודות לכם בשמי ובשם כל האנשים שהיו כאן. כל אחד ניגש ושאל מי זאת התזמורת המקסימה. אני אישית הרבה שנים לא שמעתי תזמורת כזאת. נעים, נחמד, שמח, והטון, הווליום, 10. זה מוזיקה שאתה מרגיש שזה נעשה באותו רגע, שיש שם יצירה מוזיקלית, שזה דבר עם הרבה מחשבה והרבה עבודה. ולקראת הסוף היה כמה שירים שהמוזיקה שטאט הפכה להיות סוג של טרנס, והיה די כיף, משהו שלא ציפיתי, והיה חדש בשבילי, אבל היה ממש כיף, כולם ממש נהנו. גם עכשיו, גם פה בחתונה הזאת, אנשים פשוט עפו בשמיים, זה היה מטורף. זה היה פשוט גם ליהנות ממוזיקה, גם ליהנות משמחה, גם ליהנות מקדושה, היה פשוט אש. מאחלת לנו שכל החיים שלנו היו שמחים כמו החתונה, והמוזיקה שלנו של החיים תהיה נעימה ויפה כמו החתונה.